מורים רואים ומודעים לתלמידים שמעשנים בתוך שטחי בית ספר. בעצם יש פה איזושהי התעלמות. רואים תלמידים מעשנים ומתעלמים מזה ומעלימים עין. ובעצם אותם תלמידים מקבלים מסר מהסביבה ובעיקר מהמורים שלהם, שהמצב הזה הוא לגיטימי, שזה לגיטימי לעשן. אותם תלמידים הולכים בשעות אחר הצהריים ומעשנים נייס גאי, סמים קשים יותר. כן. בהרבה מבתי ספר יש איזשהו הסכם לא כתוב בין התלמידים להנהלה. באזורים מסוימים בבתי ספר, תלמידים יכולים לקיים התנהגויות סיכוניות, ובעצם הדיל זה שתלמידים יעשו את זה בשטח ספציפי, והנהלה לא תאכוף ותעלים עין. והקריאה שלנו כאן היא באמת לוועדת חינוך, לכנס דיון דחוף בנושא,